באמת. אין אבל כלום. בינתיים, אבל בינתיים, בינתיים. מה אתה חושב על עוד עונה של משחקי הדיונון? ראית את זה? לא. לא ראיתי. רק הבנתי שזה אלים. אלים? ככה הבנתי. אחי, זה משהו כמו, זה סדרה שכל פרק מישהו, לפחות 4-5 אנשים מתים. עם כאילו גרפי או סתם שוטן? גרפי, גרפי, יעני, אתה רואה אותם חוטפים יריות. מוציאים להם את הכבד? ואז עושים מסיבת כבדים? מה? מה, אתה לא יודע את זה מסיבת כבדים? אנשים שמנים כאילו? אתה לא יודע מה זה מסיבת כבדים וזה מאוד מאכזב. אנשים סחים כאילו? דרור, תראה את המערכון מסיבת כבדים, זה עם אודי קגן. סבבה, אני אבדוק. ועם ניב, מניצה ולכת. אני אבדוק את מסיבת כבדים. בכל מקרה, זה מאוד חם. שים כבר על מיוט, שים כבר על מיוט, נו. אני רוצה לשים על מיוט, אבל אתה לא מדבר, אתה צריך למלא את החלל. צריך למלא את החלל. אני אמלא את החלל, שים כבר על מיוט, אבל. אז קיצור, מה שאני בא להגיד, שתהיה עונה של שתיים משחקי דיונים, זה משהו מפגר, אחי. זה משהו גרוע. אבל זה בטח יהיה להיט כמו העונה הראשונה, וזה בטח יהיה מוגזם כמו העונה הראשונה לפחות, אם לא יותר. וכולם פאקינג די, פאקינג שוטן. ואנשים מתים. נו, זה ממשחקי הכסח אנחנו מכירים את הסיפור הזה, שכיף שאנשים מתים. זה נכון. כיף שאנשים מתים. בטלוויזיה. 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 בטלוויזיה, סבבה.